ורוזמן הורג האישה שלו כל לילה. כל לילה של חושך. והדרייבר מבקש גמילות חסדים של אהבה, למה שהוא רק דרייבר. אז מה הוא יעשה? יהיה רופא? תגידי לי, מאמא, למה את שותקת? זה מה שהיה כתוב בפתקאות שלהם כשהם רק נולדו מהאימא שחמלה אותם 9 חודשים? זה מה שהיה כתוב בפתקה שלי? שאני אהיה מכה שוטרים למה אני רוצה לשבת בבית הסוהר? שם אין כבר ציוויליזציה. אין מלחמות, רק נותנים לך אוכל לפה כמו אתה עדיין קטן אצל מאמא. תגידי לי, מאמא, למה את שותקת? ונלך לראות האישה מה שגליק עשה לצרות. אני לא עשיתי צרות. אל תתחיל להתווכח. Speech, all I can say, I'm happy to be in Israel. I love all the people here. I admire them, I respect them, and I play for them with all my heart, with greatest pleasure, and greater pleasure even than anywhere else in the world. הידי הסוהר, אין מורה משמעת וחובה עלייך, מפני ששום אדם החל במצביע העליון וחלה בצירי טירוניו אינו מטיל ספק בעליונות קלקס ובכוחו המוחלט. עוד זאת אוסיף ואומר לך, כי נפייס את זעם האלים מחר עם שחר, אם יעלה השחר ביום אימים כזה. זה נכון? האם זה נכון? כאלה הם פני הדברים, הגבירה. נתונים אנחנו בידיו של מין מטורף פיקח, שאנשינו רואים אותו כדמות שמימית. הצבא ילך לפקודתו. שלומנו וחיינו תלויים במוצא פיו. זוהי למעשה נקודת המוקד של המחזה, בפגישה המזעזעת שבין מנלאוס, אור שמיר, אוליסס יהודה גבאי, והמלכה קליטמנסטרה, שהיא נחמה דודית. המחזה שאוב מן המיתולוגיה היוונית, ומעניין שלאחרונה ראינו על בימותינו כמה יצירות מודרניות שנוצרו בהשראת האגדה היוונית, כמו קליטמנסטרה של מרתה גראם, ובגלל חגורה בקאמרי. אתה צעיר, לא כן? הייתי. הייתי בן 22. היית? לא, אני גם עכשיו. ולעולם אהיה. ואני? לעולם אהיה בת 16. עד סוף כל הדורות, כשידברו בך, יאמרו הנערה הזאת. היי אמיצה. הנה, קלקס, הידיד, האב, קלקס אלוהי ההמונים. בואי לדרך ילדתי, העם הזה, הוא שמת. אתה כאן, אתה כאן. אינך פוחדת, נכון? אני רועדת. לא מפחד, מתקווה. אתה מאמין בזה? אני בטוח בזה. הפחד שייך להסכנים, הניחי אותו מאחורייך למענם. הם אינם מבינים מפני שאינם רוצים להבין את האהבה והידידות שיש בעולם. ומפני כך ימותו. הם כבר מתו מפחד. בואי לדרך ילדתי. אנחנו אחרים. אנחנו לא פחדים עוד. רק מעט. בכלל לא. כן, כן, אני אראה למות. לא למות, להימלט. איפיגניה ההולכת לקראת מותה, כדי שהרוח תישוב במפרצי הספינות היווניות, היוצאות למלחמה בטרויה, איפיגניה בלבד הייתה מסוגלת לשמוע את קולו של הקורבן הראשון שנפל במלחמה זו. איפיגניה הייתה נינת דינר, והחייל המת אברהם דוד. המחזה של אנדרי רובה תורגם לעברית על ידי בנימין תמוז, ובוים באוהל על ידי מאי אברהם אסר. שייק, עוד מילה אחת, מוכרחים לציין לטובה את שלושת צעירי המחזה, שהם אברהם דוד, נינת דינר ורפי שחר, המופיע בקטע של פנינו. המפקד! המפקד!
כהלכה. אמנם לא תבין ש... הייתי בטוח שיעשה את הנס, בטוח לגמרי. יכולתי לדעת כשראיתי אותו משתק כל לילה בחוף. אתה ראית במו עיניך? כן, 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 בכל לילה. והוא הסתכל בשמיים במין מכשיר צופים כזה, אני נשפע לך שהיית חושב שהוא סופר את הכוכבים. ולא סיפרתי לשום איש, אפילו לא לך. ואתמול עם עלות השחר... אתמול? כן, כן, לפני הזריחה, הוא הוטיע לה לחוף עם האנשים האלה. איזה אנשים? המקומיים, מלאכים, דייגים. הם הראו לו את החוף ואת הסלע הבולט לתוך הים ואת העננים בשמיים. עכשיו הכל מובן. לזמר צרפתי. La mer, qu'on voit danser le long des golfes clairs, a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. Hayam, ça me fait penser à un chanson que Marthe René a écrit, je crois. מעניין לדעת איזה מהשירים באמת שהוא כתב אהוב עליו יותר. C'est vrai, Mlle Dick, bien si vous avez passé la plupart du temps au bord de la mer, ça vous rappelle certainement une de vos chansons. Est-ce que c'est vraiment la chanson que vous préférez, comme on le dit? Mais quand je suis au bord de la mer, je ne pense pas à ma chanson, je pense seulement à la mer. כשהוא נמצא על חוף הים, אומר מרט רנה, הוא איננו חושב על השיר שלו, אלא רק על הים. אבל לא בכל זאת השיר אהוב עליו יותר. Tout de même, votre chanson préférée, M. René? Oui, c'est ma chanson préférée, mais ce n'est qu'une chanson qui parle de la mer.